שלום חברים, אני אראה לכם כרגע איך מפרסמים בפוסט שיתוף בפייסבוק, בקבוצות פייסבוק. אני נמצא כרגע בפרופיל ששמו שלומו. זה הפרופיל של שלומו בפייסבוק ודפדפן כרום. אני הולך כאן מימין ופותח מסך נוסף שנקרא New Incognito Window. את זה אני מקטין לחצי המסך השמאלי. כאן אני הולך ופותח אחד חדש, גורר אותו לכאן, ויש לי שני מסכי אינטרנט, שני דפדפנים, אני הולך לפייסבוק, באינקוגניטו, כאן בוחר לי את שלומו, מתחבר, יש לי את אותם פרופילים גם מצד שמאל וגם מצד ימין, של שלומו. מצד ימין אני הולך במסך של שלומו, בוא נראה שאנחנו בעצם זהים על אותו מסך. זה מצד ימין, זה מצד שמאל. במסך מימין אני הולך לשלומו, מופיע לי לחצן עוד, לוחץ, מופיעים לי קבוצות, רשימת הקבוצות ששלומו יכול לפרסם הנה לפניכם, רשימת הקבוצות ששלומו יכול לפרסם, אלו קבוצות שהוא כבר רשום אליהם. אנחנו נתחיל עם שורה משמאל. בדף פייסבוק של שלומו מצד שמאל, אני הולך לדף אינטרנט שנקרא דוקטור אינטרנט פור מי, זוהי הכתובת. אנחנו רוצים להגיע לדף, לגלול למטה וללכת לפוסט שאנחנו רוצים לשתף אותו באותן קבוצות. הנה הוא הפוסט, פרסום לעסק ב-33 שקלים לחודש. זה הפוסט. כאן אפשר לראות כפתור שנקרא שתף. עד היום נעשו 97 שיתופים. כל פעם שנייצר שיתוף חדש זה יתווסף 98, 99 וכך הלאה. ואנחנו לוחצים על לחצן שתף, נפתח תפריט, לוחצים שוב על שתף, נפתח לנו חלון, שתף בציר הזמן שלך, או לבחור. אנחנו רוצים לשתף בקבוצה, בוחרים שתף בקבוצה, הולכים ימינה, מעתיקים בצורה כזאת את הקבוצה העליונה מצד שמאל, קונטרול C, קונטרול V, מדביקים כאן, מיד פייסבוק מזהה שהקבוצה הזאת היא רשומה, אני בוחר עם העכבר, פרסם. כך מתבצע הפרסום הראשון, שיתוף הפריט בקבוצה בוצע בהצלחה. הולך לפרסום מספר 2, שהוא נקרא, הולך מספר 3, ראשון לציון, והסביבה עסקים. קונטרול C, הולך לשתף, בוחר שתף, בוחר כאן, שתף בקבוצה, מדביק עם העכבר, ראשון לציון והסביבה עסקים. שימו לב, בוחר בדיוק את השם שמופיע למעלה, ראשון לציון והסביבה עסקים, פרסם. כך הלאה, אני יורד למטה ובוחר את קבוצה מספר 3, שתף, שתף. שתף בציר הזמן, בוחר שתף קבוצה, מדביק כאן, בוחר, פרסם. אני רוצה אפילו לבדוק שזה באמת פורסם, זה נשלח לאישור מנהל, אז אנחנו נמתין, זה כרגע לא יפורסם, אבל אנחנו נלך לקבוצה הבאה, פורום עסקים מודיעין. נעתיק, נלך לשתף, שוב שתף, נבחר בקבוצה, להדביק, פורום עסקים מודיעין, לפרסם, ואני לוחץ כאן על הקבוצה, פורום עסקים מודיעין, רוצה לבדוק שהמודעה הועלתה, והנה זוהי המודעה לפני מספר שניות, פורסמה בידי שלומו. זה הכל, תודה ובהצלחה.